טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם יפולו האחד יקים את חברו, ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו. גם אם ישכבו שניים וחם להם, ולאחד איך יחם, ואם יתקפו האחד השניים יעמדו נגדו. טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם יפולו האחד יקים את חברו, ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו. גם אם ישכבו שניים וחם להם, ולאחד איך יחם, ואם יתקפו האחד השניים יעמדו נגדו. והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק, והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק, והחוט המשולש לו במהרה ינתק. טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם יפולו האחד יקים את חברו, ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו. גם אם ישכבו שניים וחם להם, ולאחד איך יחם, ואם יתקפו האחד השניים יעמדו נגדו. והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק, והחוט המשולש לו במהרה